שלום לכולם, היום נעסוק ביצירה מחוץ לקופסה עם גואש. ניצור ציורים ויצירות שונות באמצעות גואש בלי שימוש במכחול. יש לנו פה לפנינו 4 סוגים שונים של יצירה שנלמד להכין היום. אנחנו נתחיל עם ציורים בשרוכים. לצורך היצירה היום יש לנו פה איזשהו סרט מתנה שנעבוד איתו, מספריים, דף נייר וצבעי גואש. אנחנו נתחיל בלגזור את סרט המתנה הפשוט הזה. אנחנו נגזור אותו לאורכים שונים. אני חותך אותו גם באמצע כדי שנראה דוגמה לעובי שונה של סרט. פה אני אחתוך אותו עד החצי שיהיה לנו סרט עם 2 לשוניות קטנות כאלו. נעשה קצת סדר. אנחנו נתחיל בלקפל את הדף לחצי, כדי שיהיה לנו יותר קל לקפל אותו אחר כך, לא נצטרך להסתבך איתו. ואנחנו שמים נקודות קטנות של צבע על גבי הדף, צבעים שונים, בסדרים שונים, בסדר שונה. זה כרגע לצורך ההדגמה זה לא משנה מה הסדר שבו אנחנו שמים את הצבע על הדף. בהמשך, אם רוצים להגיע לאיזושהי רמה של מומחיות בצורת העבודה הזו, כבר אפשר לעשות דברים שונים ואחרים. אנחנו מניחים את הסרטים על גבי נקודות הצבע באיזשהו סדר שנבחר, וסוגרים עליהם את הדף, ומתחילים למשוך אותם החוצה באופנים שונים. אפשר לטלטל מעט, אפשר למשוך בצורה ישרה, כמו נחש וכולי. ותכף נראה את התוצאה. כמו שאמרתי, אחרי אימון אפשר להגיע לתוצאות מאוד מרשימות. מה שאני מראה לכם פה זה הדגמה בסיסית ביותר. וככה זה נראה. נעבור לציור בניילון. אנחנו נראה היום 2 וריאציות שונות של הדבר הזה. נצטרך צבעי גואש, ניילון משרדי, שמרדף, דבק סלוטייפ, מסקן טייפ וניילון נצמד. אנחנו נתחיל עם הווריאציה הראשונה, עם הניילון הנצמד בלבד. אנחנו פותחים את הניילון, אנחנו נחתוך אותו. הניילון צריך להתקפל. נשים מעט צבע, נקודות ממש קטנות של צבע כדי שלא יברח לנו, תכף תראו למה. עליו אנחנו מקפלים את הניילון. מוציאים כמה שיותר את האוויר ככל שאפשר. ומקפלים את הניילון וסוגרים אותו טוב טוב בצדדים, כדי שלא יברח לנו הצבע החוצה עוד מעט כשנלחץ עליו. מה שאנחנו עושים עכשיו זה מתחילים לשחק עם הצבע בעזרת האצבעות, מתחילים ממקום למקום, למתוח אותו, להזיז אותו. אם היינו שמים קצת יותר נקודות של צבע בכל מיני מקומים שונים, היינו לערבב אותו בצורות שונות. גם כאן אפשר להגיע לרמה מאוד יפה של מומחיות. הנה אני מקפל, אפשר לעשות כל מיני דברים. וככה זה נראה בסוף. הדרך השנייה שאפשר לעשות את זה בה זה עם השמרדף הזה, עם הניילונית. פותחים אותו, וגם בו אנחנו שמים בפנים נקודות של צבע. הוא קצת יותר עמיד, אז הרשיתי לעצמי לשים קצת יותר צבע. אפשר להשתמש גם בשקית ניילון פשוטה של סנדוויצ'ים. גם כאן נוציא את האוויר טוב טוב. נקפל את השמרדף ככה שהצבע לא יברח לנו, נדביק ליתר ביטחון, נסגור כמו שצריך. ושוב אנחנו מתחילים לשחק עם האצבעות. אפשר לעשות עיגולים, למרוח, שמש, אצבעות. הילדים חווים את הצבע עם הידיים בלי להתלכלך באופן הזה, ונשארים עם יצירה שהיא מגניבה מאוד. אפשר להציג אותה אגב על גבי דף נייר לבן. ציור מתגלגל, אנחנו קוראים לזה כך בגלל שימוש בגולות. תכף תראו איך. אנחנו נצטרך קופסת נעליים, צבעי גואש, גולות ודפי נייר. מה שאנחנו עושים בעצם בעבודה הזו היא לקחת את קופסת הנעליים, להוציא ממנה החוצה את כל מה שהיה בפנים,
אנחנו לוקחים דף, מניחים אותו כמו שצריך בתוך קופסת הנעליים, משטחים אותו טוב טוב, ככה זה נראה. גם כאן אנחנו עושים נקודות של צבעי גואש, גם פה אפשר להגיע למומחיות כזו או אחרת וליצור יצירות שהן יותר מתוכננות ויותר מחושבות. מה שאני עושה פה זה הדגמה באמת פשוטה ובסיסית, ככה זה נראה. אני לוקח עכשיו את הגולות ופשוט מכניס אותם לתוך הקופסה. יש לנו גולות גדולות, גולות קטנות, מפזר אותם באופן שרירותי לחלוטין. סוגר את הקופסה ומטלטל את הגולות. הגולות פוגשות את נקודות הצבע שלנו וגוררות את הצבע בכל הקופסה. ככה זה נראה. אפשר אגב לעשות את זה גם בלי המכסה, אבל אז אי אפשר לנער את הקופסה. כמובן שאם אנחנו עובדים בלי המכסה אפשר גם לראות מה אנחנו עושים. עניין של בחירה. כך זה נראה. זו עבודה שאני בתור ילד בגן מאוד נהניתי לעשות. הייתה חביבה עליי. אנחנו נצטרך צבעי גואש ודף. עבודה מאוד פשוטה, אנחנו נקפל את הדף. ופשוט נשים נקודות של צבע בתוך הדף. באופן שוב שרירותי לחלוטין. אני חייב להגיד שבתור ילד הייתי הרבה יותר טוב בזה. אנחנו מקפלים ומורחים את הצבע בתוך הדף כראות עינינו. ומה שמתקבל לנו פה זה כתם. מרוח של צבע, מזכיר אולי פרפר או מה שלא יהיה. בתור ילד הקסים אותי האופן שבו הצבעים התערבבו ויצרו צורות שאני לא יכולתי להגיע אליהם באמצעות מכחול. אנחנו נראה פה עוד דוגמה, הפעם קיפלתי את הדף לאורך דווקא. גם כאן אני מורח את הצבע בתוך הנייר באיזשהו אופן שרירותי ופותח. זהו, זה מה שעשינו להיום. אנחנו נשמח אם תבקרו אותנו באתר הבית. אתם יכולים לכתוב קטנטנים, חוגים בגוגל ולמצוא אותנו. אם מאוד אהבתם את הסרטון אתם מוזמנים ללחוץ לייק או ללחוץ על להירשם ותקבלו עדכון שלנו על כל סרטון שיוצא. תודה ויום טוב.